תלמידי בית הספר מרחבים במטה יהודה הם לא רק לומדים על מחזור, הם כבר ממחזרים את הכיתות. הנה כתבתה של מיטל שוויגר. בבית הספר למחוננים מרחבים במועצה האזורית מטה יהודה נבנית בימים אלה חממה אקולוגית המורכבת מ3,000 בקבוקים שאספו תלמידי בית הספר. הרעיון מסקוטלנד, הביצוע כחול לבן. אמרו לנו 3,000 בקבוקים, לא חשבתי שנגיע למספר כזה. לפני חופשת פסח אמרתי לאחים שלי, עכשיו אוספים בקבוקים. עברנו ביישוב, ואספנו. בתי ספר רבים מלמדים היום על איכות הסביבה, אבל בית הספר מרחבים הוא היחיד בינתיים שלקח את זה צעד אחד קדימה ומקים חממה אקולוגית. יש לנו מלא פסולת, ואנחנו לא יכולים לזרוק את כולה או לטבור אותה במזבלה, ואנחנו צריכים למצוא פתרונות איך להשתמש בו שוב פעם. לתלמידים של היום מחזור הוא חלק משגרת היום-יום, לא רק בבתי הספר אלא גם בהתנהלות בבית. אם הפסיקה לקנות שקיות ניילון, כל שקית שהיא ראויה לשימוש חוזר, אנחנו משתמשים בה שוב. ואנחנו גם מחזרים גם בקבוקים, לא זורקים, אנחנו שומרים. בבית שלך אתם מחזרים? כן, מה אתם עושים? לועב מן עלה בלקולה או שי. היום מוצב קיר נוסף בחממה. מהשנה הבאה היא תשמש לשיעורי החקלאות. החלום להקים חממה שלא התממש בעבר בשל בעיות תקציב הולך וקורם גידים. ונראה שזאת רק ההתחלה. הרעיון הוא למחזר גם גשמים, לאגור אותם, לעשות מערכת של מחזור של המים ולהמשיך בכיוון הזה. אז עד שהארץ תוצף בחממות אקולוגיות, נסו אתם לזרוק את הבקבוקים למחלי המחזור.